מה שאני עושה במחלקה הפתולוגית, אנחנו בחרנו מתוך הטבלה, מתוך הדאטאבייס שבניתי, שומות לפי נושאים, ג'אנקשן נבוס, קומפונד נבוס, מלגנין מלנומה, דיספלסטיק נבוס, אינטרדרמל נבוס, סבורי קרטוזיס ולנטיגו, שהם למעשה ליז'נס שמתחילים בצורה משטחית ומתקדמים פנימה אל הדרמיס. ה-BCC וה-SSC, בסל סלס קרצינומה וסקווימוס סלס קרצינומה, הם יותר קלים לזיהוי ולרוב גם לא הורגים. אבל הליז'נס האחרים הם ליז'נס שיראו לנו בצילומים שלנו מרקמים שונים מול מרקמים של מלגנין מלנומה. את התיוג ביצעתי על ידי סוגריים מעוקלים, זה האבחון. הצורה מתוארת על ידי סוגריים מרובעים, והגבול יהיה, עדיין לא הכנסתי את זה פה, אבל יהיה על ידי סוגריים מסולסלים, כאשר ה-O יתאר לי רינגים, זאת אומרת צורות שהן יותר מעוגלות, curve זה צורות מעוקמות, snake זה צורות של פשוט כמו S, כמו סינוס או נחש, ו-X זה כבר חרישה של התאים ליצירת תאים סרטניים. אז מה שאני עושה עם איגור וויקטור במחלקה הפתולוגית, אנחנו מתבוננים באותם שומות שבחרנו, מסתכלים על האינטנסיטי שלהם, מסתכלים על שני האלגוריתם. אלגוריתם אחד זה קונטרסט של גזירה ראשונה וקונטרסט של גזירה שנייה, ומנסים לראות איזושהי קורלציה ביניהם. אני מציג את הגזירה השנייה פה, כי זה בסך הכל, איך אומרים, זה באותו מחיר, אני מבצע את האלגוריתם ואני יכול להוציא גם את האינפורמציה הזו. מעניין לראות שאזורי פיזור מודגשים בקונטרסט מסדר ראשון או מגזירה ראשונה, לא תמיד מודגשים בגזירה שנייה, זאת אומרת שההערה פה היא יותר קוהרנטית, יותר אחידה ויותר קבועה, תוך כדי שינוי זווית הכיתוב של האור הליניארי שנכנס אל הרקמה. ודבר נוסף, שמתי פה שני לינקים שמתארים את צורת הדיון של ויקטור במקרה הזה ושלי, וכיצד אנחנו מנתחים רק כדי לשתף את צורת העבודה. וצריך לדעת שבלי הניתוח הזה, אז למעשה אנחנו עדיין לא יודעים לומר כלום, ולפי דעתי זה הלב של המאמר. האינטרפרטציה ההיסטולוגית מול הממצאים האלו, זה מה שייתן את הכוח למאמר, כי בסך הכל לכתוב introduction ולכתוב את תיאור המכשיר זה חלק קל לעשות, אבל חלק הכי חשוב זה לתת את הפרשנות של מה היעילות ובמה המכשיר יכול להועיל. אז מה שאנחנו הולכים לעשות עם ויקטור בימים הקרובים, זה להתבונן בחישוב ולתת בחלק הזה את התמונות ההיסטולוגיות ואת הפרשנות ההיסטולוגית מול החישוב. אז זה תמיד יהיה חישוב, תוצאה היסטולוגית, חישוב, תוצאה היסטולוגית. אז במקרה הזה זה ג'אנקשן נבוס, במקרה נוסף ג'אנקשן נבוס מספר 2, יש לנו פה את התיוג, אזור השומה, באיזה אורכי גל, והממצאים ההיסטולוגיים שנשבץ פה, קומפונד נבוס. אני רוצה שתראה יחסית למרקמים של הליז'נס שהם לא ביניין, שהם לא מליגננט, תראה את הליז'נס שאנחנו חושדים שהוא עלול להיות מליגננט, הוא התחיל כקומפונד נבוס אבל עלול להיות מליגננט, מול ממש רקמות שמליגננט, ורואים בפירוש שמה שרואים בתוצר של המכשיר לא רואים בעין, זו אינפורמציה שהיא נורא שונה. הנה דוגמה נוספת, שרואים ממש קווים ישרים, אני קורא לזה כבר אבחון X, זאת אומרת קווים שהם או כמו כוכב או כמו שריג, חרישה של התאים, ורקמה נוספת שמראה ממש רקמה שהיא כאוטית לגמרי מבחינת הפיזור, דברים שבהחלט בעין לא רואים בכלל. אז
ולבסוף כדאי באמת ככה לזכור שזה הכיוון של העבודה הקרובה, אבחון ההיסטולוגי מול הממצאים של החישוב של האלגוריתם והממצאים של המכשיר מול רקמות כאלו. אז זה הדוגמה, אני חושב, הכי טובה בין רקמה כזו או ליז'ן כזה לליז'ן כזה. ממש רואים הבדל רציני ויש הרגשה טובה שיכול להיות שאנחנו עולים פה על משהו. אז זה העבודה הקרובה שלי עם המחלקה הפתולוגית. נעדכן אותך בהמשך.